איך קוראים לך? לא קוראים לי. עדן, אני המראיינת. ואיך קוראים לך? אוהד. עין מראיין. ואיך קוראים לימנית שלנו? אני אמבר, לא אמבר. ואת לא חשפנית. ואני לא חשפנית. אומייגאד, לא חשפנית. לעולם לא יהיה. אנחנו לא יודעים כמה עבודה יהיה ברדיו. אנחנו יודעים. אחרי שתכבה את המצלמה, פתאום כאילו הצד של אמבר יצא החוצה. אוקיי, אמבר, היא כבר משחקת עם השיער שלה. לא, אני תמיד משחקת עם השיער. הייתי שכחי שאשתו בחוץ, אמבר. אתם מוציאים אותי, אתם עושים לי שיימינג, זה לא יפה. שיימינג בין ארבעתנו זה סבבה. הוא מעלה את זה ליוטיוב.